נוסד בספטמבר 98. חזון הארגון הינו הוצאה ממעגל העוני באמצעות הושטת סיוע הומניטרי וחינוך בני נוער בישראל. כדי להשיג את המטרה הזאת אנחנו פועלים בשני מישורים. במישור הראשון אנחנו מפעילים מרכזי סיוע ארציים, בהם אנחנו מחלקים בכל חודש למעלה מ-4,000 סלי מזון למשפחות נזקקות שנשלחות אלינו עם מכתבי הפנייה מעובדות סוציאליות בכל רחבי הארץ. במישור השני אנחנו מפעילים את המרכז החינוכי לגעת באופק. לגעת באופק נוסד בשנת 2002. אנחנו פועלים כדי לסייע לבני נוער שיש להם כישרון, יש להם רצון, אך אין להם את האפשרויות לממש את הרצון ואת הכישרון הזה. התוכנית לגעת באופק עוזרת לי להצליח בלימודים ועם הגיבוש עם החברים בכיתה. זה פרויקט שעוזר לנו, כאילו מבחינת תגבורים ועוזר לנו בלימודים. עזרה, תגבורים, מורים ו... יש את המנחה שעוזרת לנו. שיושבים כולם וזה מגבש בזה הכיתתי. במסגרת תוכנית של 7 שנים, בתוך בתי הספר, בשיתוף עם בתי הספר, אנחנו מסייעים להם בעזרה בלימודים באמצעות מורים מקצועיים, כי המטרה היא שהם יסיימו את בית הספר עם תעודת בגרות. בנוסף, מנחים מקצועיים עובדים איתם על פיתוח כישורי חיים והעצמה אישית. התוכנית נותנת שני רבדים. רובד אחד זה הרובד החברתי, הילדים מתגבשים, שואלים שאלות, עוברים סדנה אחת לשבוע עם מנחה חיצונית מטעם לגעת באופק. הרובד השני זה הרובד הלימודי, הם מקבלים תגבורים בכל שנה במקצוע אחר שהוא לקראת בגרות. לגעת באופק זה פרויקט שבא לקדם אותי בלימודים, לעזור לי ולהמשיך איתי גם אחרי הצבא. יש תגבורים של מתמטיקה שזה מאוד עוזר. אפילו קצת לחץ לפעמים, אבל זה עוזר. מאז הפרויקט לגעת באופק אני מצליחה יותר בלימודים. ובשנה שעברה באמת היו הישגים בלתי מבוטלים. תלמידים שנכשלים ונכשלו, עשו כברת דרך לא פשוטה, קיבלו תגבורים. יש שיעור שלא מידע מה הייתי מסתדר איתו מתמטיקה, והפרויקט הזה קידם אותי, ובסופו של דבר שנה שעברה עברתי את הבגרות מתמטיקה. לקראת הגיוס לצה"ל, אנחנו עושים להם הכנה לגיוס לצה"ל. אני שמח לספר שיש לנו 100% הצלחה בגיוס לצה"ל של בני הנוער. במהלך השירות הצבאי אנחנו מלווים אותם כדי לוודא שהם מצליחים בשירות הצבאי. לקראת סיומו אנחנו עושים להם הכנה ליציאה לחיים האזרחיים ולהשתלבות מוצלחת. בנוסף אנחנו גם מלווים אותם במהלך השנה הראשונה לאחר השירות הצבאי בתוך החיים האזרחיים כדי לוודא שהם על המסלול הנכון. כך אנחנו מבטיחים שבני הנוער האלה יוכלו לעזור לעצמם, יוכלו להקים לעצמם משפחה במדינת ישראל ויהפכו להיות אזרחים מועילים לטובתם ולטובת מדינת ישראל. החלום שלי זה להצליח בגדול ולהראות לכולם שגם אלה שלא כל כך האמינו ושאני כן מצליחה ושאני כן אגיע רחוק עם עצמי. החלום שלי זה לעבוד בעבודה, בעבודה יציבה ולעשות הרבה כסף. שחקנית. החלום שלי זה להיות פסיכולוג. לגעת באופק, נותן להם לגעת באיזשהו אופק שהוא באמת רחוק מהם, ופתאום האופק הזה מתקרב אליהם. לגעת באופק זה סדנה שתעזור לי להצליח בחיים. לגעת באופק עוזרת לי, אני רוצה לעזור בעתיד לאנשים אחרים.